למערכת יש סרגל כלים המרכז בתוכו את כל הכלים למשתמש ונמצא בכל מסך במערכת. תצוגת טבלה תציג לנו את כל רשומות המסך בטבלה. תצוגת רשומה יחידה תציג לנו את הרשומה העכשווית לבדה. חיפוש ישמש לחיפוש מהיר של ערך בשדה מסוים. מיון עולה ימיין את ערכי התצוגה בשדה שעליו נמצאים בסדר עולה. מיון יורד ימיין את הערכים בסדר יורד. סינון יראה רק את השורות שערך השדה שלהן זהה לערך השדה שעליו עומדים כרגע. הסר סינון יבטל את הסינון. רשומה חדשה יפתח רשומה חדשה לעריכה. מחק רשומה ימחק את הרשומה שעליה עומדים כרגע. רשומה ראשונה יביא אותנו לרשומה הראשונה בטבלה. רשומה קודמת יביא אותנו לרשומה הקודמת בטבלה. רשומה הבאה יביא אותנו לרשומה הבאה בטבלה. רשומה אחרונה יביא אותנו לרשומה האחרונה בטבלה.